בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש בכיסאות הגלגלים של יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. כיסאות הגלגלים נועדו לסייע לאנשים עם קשיי הליכה, חלקם זמניים וחלקם קבועים. ליד שרה כיסאות גלגלים מסוגים שונים, המותאמים אישית לצורכי המשתמש, כמו הרוחב הפנימי או החיצוני של הכיסא, אורך הידיות, סוג הרגליות ועוד. אך בהדרכה זו נציג את חמשת הכיסאות הנפוצים. כיסא גלגלים עם גב מוטה ורגל מורמת למי שאינו יכול לקפל את הרגל וגם מעוניין שהכיסא יישען לאחור. כיסא גלגלים סטנדרטי עם תוספת של רגליות מתרוממות. כיסא גלגלים סטנדרטי עם רגליות רגילות. כיסא ללא הנעה עצמית, כלומר שהמשתמש לא יכול להניע את עצמו אלא רק על ידי אדם חיצוני. והנה הוראות השימוש בכיסא הגלגלים. בכדי לפתוח את הכיסא, אנו מניחים שני אגרופים על ריפוד הישיבה משני צידי המושב ודוחפים כלפי מטה עד הסוף. בכדי שנוכל לשבת על הכיסא בבטחה, נפעיל את שני המעצורים מצד ימין ומצד שמאל. לסיום, נסיט את רגליות הכיסא לשני הצדדים. רק לאחר מכן, ניתן לשבת על הכיסא בצורה בטוחה. לאחר שישבנו על הכיסא, ניתן להחזיר את הרגליות, לפתוח את המדרך ולשחרר את המעצורים, וברגע זה ניתן להוביל את האדם על הכיסא. לאחר שסיימנו את השימוש בכיסא, נבצע את הפעולה ההפוכה. נסגור את המעצורים, נסיט את הרגליות, וכך ניתן יהיה לרדת מהכיסא בנוחות. בכדי לקפל את הכיסא, נקפל את המדרך משני הצדדים ונרים את המושב משני צידיו. חשוב מאוד, אם נרצה להרים, לפתוח או לסגור את הכיסא, נשתמש רק במושב ולא בידיות או בחלק אחר מהכיסא. טיפ קטן, בכדי להכניס את הכיסא לרכב בצורה קומפקטית יותר, נפרק את הרגליות על ידי שנסיט את הרגליות לצד ונמשוך אותן כלפי מעלה. בכדי להרכיב אותן בחזרה, נעשה זאת באותה הדרך מהצד, נרכיב אותן על שני הפינים ונסגור חזרה. שימו לב, לא ניתן לפרק או לחבר כשהרגליות בקדמת הכיסא, אלא אך ורק מהצד. ועכשיו למספר הוראות חשובות. במידה ותוך כדי השימוש נרצה לעלות או לרדת מדרכה או מדרגה, נעשה זאת רק כשהכיסא צמוד אלינו לגוף ולא רחוק מאיתנו. שימו לב שהכיסא מורכב משני גלגלים גדולים אחוריים ושני גלגלים קטנים קדמיים. לכן, תמיד מומלץ להטות את הכיסא על הגלגלים האחוריים. כמו כן, נוכל להיעזר במדרך הרגל כדי לעלות מדרגה. בברכת החלמה מהירה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.